נשאר של לוקאס. עכשיו זהו בלוסום גיים. בלוסום גיים מצליח לעבור שם ולייצר נקודות. אלכסנדר מקבל, סמית עליו, צריך להיזהר מאוד סמית עם שתי עבירות שלו. הכדור הזה יוצא לבלוסום גיים שמוותר על השלשה. ולמרות היד המושלת של סורקין, בן שימול. מחטיא את זה, זהו משגב. משגב מכניס את זה לסקוט, איזו התקפה של נהריה. בלוסום גיים עם הנקודות. מנדוסה עליו. בלוסום גיים מול ג'פרסון, לוקח את הזריקה, בלוסום גיים קולע אותה. משחק לא רע בכלל לג'רון בלוסום גיים עד עכשיו, 9 נקודות. אבל הוא סגל מעניין מאוד שיש בירוק, עדיין לא כל כך מתחבר העונה. אבל הנה בלוסום גיים. הנה לאומי, לאלכסנדר. עכשיו לוקאס מקבל, עכשיו לוקאס לוקח, ויוצא לו אסיסט. הנה בן שימול, 7 שניות, בן שימול. איבוד כדור, הנה לוקאס, יהיה זמן לנהריה, הם לא צריכים אותו. בלוסום גיים! משחק של הצהרה מג'רון בלוסום גיים. מנדוסה. לג'פרסון, כדור בורח גם לו. אמרנו משחק שוויוני, הנה אתם רואים עד כמה. הנה בלוסום גיים, הנה עוד 2, 20 נקודות לג'רון בלוסום גיים.